צהריים טובים רבותיי, אנחנו נמצאים בהמשך דיני מליכה בסימן ס"ט, סעיף י"ט. סעיף י"ט עוסק בדין החליטה. עד עכשיו ראינו בסעיף א' עד י"ח בעצם את כל תהליך המליכה, איך שנדבר בגמרא, שאין הבשר יוצא מידי דמו על ידי המליכה. והרמב"ם כתב שכל תהליך המליכה איננו מספיק לגדרה. דהיינו, כדי לבשל את הבשר לא מספיק לעבור את תהליך המליכה, אלא בנוסף על תהליך המליכה צריך לחלות את הבשר. המושג של חליטה הוא מופיע בגמרא בפסחים דף ע"ד עמוד ב', ובגמרא בחולין דף קי"א עמוד א'. והכוונה של החליטה זה לקחת את הבשר ולשים אותו, להניח אותו במים רותחים עד שיתלבן. במצב כזה, אומר הרמב"ם, רק במצב כזה הבשר הוא ראוי לאכילה בלי פקפוק. מה הכוונה ומה הרעיון של הרמב"ם? הרמב"ם בעצם תופס שמה עושה המליחה? המליחה מפליטה רק את החלק החיצוני של הבשר. יש שם אדם בכל הבשר, כל החתיכה מלאה אדם. על ידי המליחה אני מוציא את החלק החיצוני של את הדם שנמצא בחלק החיצוני של הבשר. אבל אם אני אקח את הבשר הזה ואני אפתח אותו, אז מה קורה באמצע הבשר? יש דם. עדיין יש שם דם. ולכן זה לא מספיק תהליך המליחה. אני בנוסף על תהליך המליחה צריך גם לחלות את הבשר. כשאני חולט את הבשר, המכת חום הזאת שקורית בחליטה מקבעת כל המצב איכשהו, ואם כן לא יהיה לי פה מצב של דם שפורש מן האיברים. זה שיטת הרמב"ם. מה ההוכחה הגדולה לרמב"ם? מה ההוכחה הגדולה לרמב"ם? שבועיים. דגים אז ההוכחה הגדולה והרמב"ם זאת המציאות. דהיינו, כשאתה לוקח בשר ואתה מולח אותו, עבר שיעור המליחה, מה קורה לאחר מכן? עדיין יש משהו אדום. עדיין מה שיוצא משם הוא נראה די אדום, די דמי. אם כן, רואים בעיניים שהמליחה איננה עושה את כל הפעולה. זאת הראייה הכי גדולה של הרמב"ם מצד המציאות. אחר כך, האם יש סוגיות שתומכות או לא תומכות, הגר"א פה עושה איזושהי סקירה של הסוגיות. אם עושים חליטה, לעולם לא יהיה ציר? מה? מנוהל אף פעם? לא, אחרי שאתה עושה חליטה בעצם, אתה מקבל את המצב. כי החליטה בעצם זה כבר סוג של בישול. מציאותית, לעולם לא נראה מועל אחרי חליטה? אם אתה תראה, אני לא יודע, האמת לא עשיתי חליטה, אבל הם רואים משהו אחרי חליטה? החוואי שמסתיר, אי אפשר לראות. אחרי חליטה בעצם בישלת את הדבר, כן? זה כבר, זה קיבל מכת חום, זה כמו שתגיד שבשר, האם הוא פולט סיר. זהו, אחרי... אנחנו עושים את זה עם המים, לא ראיתי. על כל פנים, אני שואל את אחרי, אתם מגיעים בנייה. עכשיו תשאיר את זה... עכשיו, יש שאלה שצריך לשאול על הרמב"ם. אם עושים חליטה, אז למה צריך בכלל? מליחה. מליחה. הרי אם אתה חולט, ואתה אומר שהחליטה בעצם בגלל המכת חום הזאת היא מקבעת את המצב, אז למה צריך מליחה? אז התשובה, שאני חושש שברגעים הראשונים של החליטה עדיין יהיה איזשהו פליטה, עדיין החום לא יפעל מיד וייתן את המכה שלו, ואז תהיה איזשהו פליטה. לכן מה עושים? מולחים. ואז מה קורה? בחלק החיצוני, שזה בעצם החלק שיבוא במגע ראשון עם המים, אז אין דם. לכן אין חשש שהדם הזה ייפלט. ועד שהבשר כבר ירגיש את החום, זה כבר תהיה מצב של חליטה. כלומר, עיקר ההכשר אצל הרמב"ם זה החליטה בכלל. זה לא... לפי הרמב"ם אני צריך את... עיקר ההכשר זה החליטה. כן, עיקר ההכשר זה החליטה, אבל אני צריך מליחה כדי שהחליטה תהיה אפקטיבית. זה בעצם שיטת הרמב"ם. אני לא נכנס לראיות שלו מהגמרא, מה שהגר"א מביא, כי על כל ראיה באמת אין שום ראיה חותכת, ולכן אני מעדיף לומר שהראיה המרכזית זה מצד מה שרואים בעיניים. הרשב"א ושאר הראשונים חלקו על הרמב"ם. הם חלקו על הרמב"ם והם אומרים שזה לא נכון. אנחנו יודעים, קימלאו לחז"ל, שאחרי שמלחת את הבשר, אז הוא מתרוקן לגמרי
מדמו. כמובן שאנחנו מדברים שנתרוקן לגמרי מדמו, איזה דם אנחנו מדברים? כלומר, הוא נתרוקן לגמרי מדמו שעלול לצאת על ידי בישול. זה לא שבאמת לא יכול להיות שאין שום דם בפנים, אבל אין שום דם שעוד יוכל לצאת על ידי בישול. וכל הדם שאם יש בפנים, זה דם שלעולם לא יפרוש ולא תהיה איתו בעיה. למה? הוא נחלט? מה? הוא נחלט כאילו בפנים? מה זאת אומרת? כי מה שלא יוצא, המליחה בעצם עושה כוח כמו בישול. היא מוציאה. מה שלא יוצא על ידי מליחה, זה הוא כבר לא יצא. זה אומר שהוא מקובע כזה, באופן כזה לבשר, שהוא לא יוצא. מה זה המועל? מה? הר"ן אמר שזה רק מועל. לא, אני מדבר אם יש דם בפנים. חכו, לא דיברתי מה שיוצא. בסדר, לפי זה אסור. לא, אבל לפי זה גם אסור. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. אני מתכוון לומר שיכול להיות שיש עוד דם. אבל לענייננו זה לא מעניין. כי הדם הזה, גם אם יש לו, זה דם שלעולם לא יצא. לא, לפי זה אסור אז לחטוף את החתיכה לכמה חתיכות אחרי המליחה. לא, כי אם זה לא יוצא, לא על ידי אם זה לא יצא, לא על ידי מליחה ולא על ידי בישול, זה גם לא יצא על ידי חיתוך. לא, אתה חוטף את זה פה. זה דם שלא פירש. זה דם שלא פירש ולא יפרוש לעולם. לא, אבל אם אתה חוטף עכשיו יהיה בשכבה עליונה. איפה האדם הזה? איפה הוא נמצא? זה דם שיכול להיות שהוא מקובע עמוק בשרירים, כל מיני מקומות. לא, אין אני לחוטף. אסגים, אני אחתוך, אני צריך לראות אותו. לא, זה למעלה, כן. לא, כי הוא דם שהוא מקובע לגמרי. אבל בישול טוב, זה לא משנה. עכשיו אני רציתי להעיר בפניכם, זה מצד האמת זה ככה, אבל זה לא משנה. בפועל, אומר הרשב"א, טוב, מה עם השאלה המציאותית? הרי הנה אתה רואה שאחרי שהוא מליחה מה קורה, עדיין אתה רואה אדום, כן? אדום. אומר לנו הרשב"א, אל תתרגש, זה נכון שאתה רואה אדום, אבל חז"ל קיבלו שהאדום הזה מה זה? זה חמר בשר, זה מועל בעלמא, זה לא דם. זה איזשהו משקה בצבע דם, אבל זה לא דם. מבחינה כימית, ביולוגית, לא יודע מה. קשה. דם או לא דם? למה להגיד שזה דם יותר? מבחינת התכונות של זה דם? זה דברים, כל הדברים האלה מעורבים בהרבה נוזלים. השאלה אם זה נקרא דם, והלכתית זה לא דם. זה לא... באמת לא דם. השאלה מה אתה מגדיר כדם. אנחנו מכירים היום. מה זה דם? תגיד לי דם, אז אני אגיד לך. הבעיה זה בדיוק, חז"ל אומרים לנו, מה שיוצא בחצי שעה זה דם, אחרי זה לא דם. ההרכב כל הזמן משתנה, משנייה לשנייה, כי יש פה יותר נוזלים ופחות נוזלים בכל שנייה ולשנייה. יש שלב, אומרים לנו חז"ל, מכאן ואילך, זה לא דם, אלא זה מועל. מה הראיה מביאים לדבריהם? אז הר"ן מביא ראיה מגמרא. הגמרא אומרת, בחולין צדיק ג' עמוד ב', שמליחה מועילה אפילו לבשר שאינים הרבה מחמת דמו, וכן היא מועילה לחוטים, נחותי אדם, לוורידים. כן? והגמרא, הלשון של הגמרא, זה שאתה מולח ואחר כך מועילה קדרה. והגמרא לא הזכירה בכלל את המושג של חליטה, אף על פי שכאלה, הדברים האלו מסתם הם דברים שיש בהם הרבה מאוד דם. זה הראיה שלהם. זה גמרא בחולין צדיק ג' עמוד ב'. בסדר? גמרא שמדברת על ביצי זכר ועל חוטים שמלאים דם ועל אומצא דאסמיק, והגמרא אומרת במפורש שזה המליחה מועילה לחליטה, המליחה מועילה לגדרה, ולא הוזכר שמה שיש עוד שלב באמצע. זאת אומרת, באופן כללי הגמרא שאמרה שאין הבשר יוצא מידי דמו על ידי מלח, כן? היא אומרת לנו באופן כללי שמלח מפליט בשר, והיא לא אומרת לנו שמיד מותר גדרה. לכן שם רשאי הרמב"ם לומר, טוב, זה יוצא על ידי דמו, זה יוצא על ידי מלח, וצריך עוד חליטה, ואחר כך לבישול. אבל פה הדברים מפורשים, לכן הר"ן ורוב הראשונים, הרוב המוחלט של הראשונים, חולקים על דברי הרמב"ם. טוב, השולחן ערוך, מה פסק? סתם את הר"ש של הר"ן? אז הוא פסק בסתם את דברי רוב הראשונים, ושהם שומרים את דברי הרמב"ם. בבית יוסף כתוב שיש לחוש אחד אפשר, אבל בתורת חטאת כתב שאין לחוש כלל.
אין לחוש כלל. וגם פה סתימת הלשונות של השולחן ערוך, כן? לא משמע כל כך שיש להקפיד בדבר הזה, כן? גם האחים הספרדים לא מקפידים החליטה גם איכה דאפשר. עכשיו, עם כל זאת, יש בעם ישראל עדה קדושה, כן? חשובה, התימנים, אחינו התימנים, והם מקפידים לכאורה על דברי הרמב"ם, כך מנהג התימנים להקפיד על דברי הרמב"ם. עכשיו, בדבר הזה, אז חיפשתי קצת עם כל זאת לראות מה השיטות בדבר הזה. אז באופן כללי, התימנים מקפידים על חליטה, כמו שכתוב ברמב"ם, וכך המנהג. ואולם, יש שני יוצאי דופן. היוצא דופן הראשון, בספר קומטחס בסמים ראש, שבסוף ספר השם פסמים, אז שמה כתוב שהמנהג היה שבסעודות גדולות לא להקפיד על חליטה כפי כראוי. לא להקפיד על חליטה, היו עושים את זה מין חליטה, אבל לא חליטה שהיא טובה, לא חליטה שמלבינה את הבשר, ולכן בעצם בסעודות גדולות לא היו מקפידים על חליטה. זה דבר ראשון. דבר שני, נחלקו הפוסקים, כאילו נחלקו חכמי תימן, האם בכל מצב אנחנו מצריכים חליטה. הרי כמו שאמרנו, טעמו של הרמב"ם להצריך חליטה, אז אני אומר, יש חתיכה גדולה, אולי הבשר אינו, אולי המלח אינו מפליט אלא מה? אלא החלק החיצוני. טוב, אז מה יהיה אם יש לי חתיכה קטנה? ואותה אני מולח. חתיכה קטנה, ואותה אני מולח. אז בזה הרב רצבי, בספר שולחן ערוך המקוצר, חלק ד' סימן קל"ב, סעיף ט"ז, אז הוא כותב שאם אתה לוקח חתיכה קטנה ומולח אותה, וגם אתה מולח אותה שיעור שעה, זה יותר מהשיעור שהרמב"ם הצריך, הרמב"ם הצריך שיעור מיל. אתה מולח שיעור שעה, במצב כזה אתה יכול להיות בטוח שכל אדם יצא. מה זה חתיכה קטנה? מה? חתיכה קטנה הוא מגדיר פחות מ-250 גרם של בשר. מי כתב את זה? הרב רצבי. עכשיו כמובן, לפי שיטה זו, יש תנאי תמצא לאחינו התימנים להכין קציצות. זאת אומרת, אם אתה עשית דבר כזה, אחר כך אתה יכול לטחון את הבשר ולהכין קציצות. בסדר? בניגוד לזה, הרב רצון הרוסי כותב, לא נכון, לעולם לא נהגנו להקל, ואפילו בחתיכות קטנות, ולעולם אין אפשרות להיפטר מהחליטה. לפי שיטתו, אין דבר כזה שאחינו התימנים יוכלו לאכול בשר טחון. למה? אבל הם חלטו אחרי זה לא יכולים לטחון? אז בסדר, לטחון בשר טחון, לטחון בשר חלוט, זה כבר לא... קציצה חלוטה. כן, זה אפשרות, אבל זה כבר לא... זה לא יסד. זה לא הכי. זה הכי, אבל זה לא... לא ככה מכינים קציצות, בוא נגיד ככה. בסדר? אז אמרנו כאן כל הזה, מנהג להקל בסעודות גדולות. יש מחלוקת לגבי האם אפשר להקל בחתיכות קטנות, והערה האחרונה, מה שראיתי, הרב רצבי מביא שכשהוא היה בצעירותו תלמיד אצל הרב שלמה זלמן אוירבך, ואז התאספו כמה תלמידים תימנים וביקשו מה לעשות עם הסיפור של החליטה, אז הוא הצריך אותם התרת נדרים כדי לאכול בישיבה. זאת אומרת, כדי שיוכלו לאכול בישיבה ולא יצטרכו לא לאכול בשר בכלל, אז הוא צריך אותם התרת נדרים. כל תימני שרוצה לעשות התרת נדרים, מותר לו? מה? לא. והוא צריך, אז אתה צודק, מה שרציתי להזכיר בעיקר, זה לא שצריך אותם התרת נדרים, אלא שהוא אמר שהוא נותן להם התרת נדרים בדוחק, רק לזמן שהם בישיבה, אבל ברגע שיחזרו הבית, שיבנו בתים, הם יצטרכו לעשות את מנהג החליטה. אבל למה רצינו לדעת איך כל שאר הרבנים אומרים שבמקומות גדולים הם גם? זה לא צריך את הרב לספר. בסדר, זה לגבי יותר של מקומות, לגבי סעודות גדולות. כן, אבל לגבי... בסדר, גם בסעודות קטנות. אפשר להגיד שישיבות זה כמו סעודות גדולות, והמנהג הוא להקל בדבר הזה בגלל הטורח והדוחק, במיוחד ששאר קהילות ישראל לא מקפידות על החליטה. עד כאן לגבי מנהג החליטה, לא לדין החליטה לפי הרמב"ם, ומנהג אחינו התימנים. עד כאן סעיף י"ט.
אנחנו עוברים עכשיו לסעיף כ'. סעיף כ' הוא סעיף שעוסק במעשה המפורסם הנקרא מעשה דרש. מעשה דרש. מעשה היה, כך היה, מעשה אמיתי שקרה. כן? הוא מובא בתוספות בחולין ק"ב עמוד ב' ובמרדכי שמה בסימן תשכ"ה. שם התוספות מביאים שמעשה היה אצל רש"י שלקחו איזה תרנגול ומלכו אותו בכלי שמנוקר, מלכו אותו כדין, כמו שצריך, השאירו אותו במליחה, שיעור שעה, כמו מנהג רוב הראשונים, ולאחרי שעה לקחו את התרנגול הזה במלכו וניחו אותו בקערה שאינה מנוקרת. טוב, כנראה שאחר כך עבר איזה מישהו ושאל, רגע, מה קורה פה? באו ושאל לו את רש"י. ורש"י פסק שזה מותר. מעשה דרש"י. רש"י פסק בדבר הזה שזה מותר. מה הנימוק של רש"י? אז הנימוק של רש"י הוא מבואר בכמה ראשונים, אבל יש כמה נימוקים לרש"י. הנימוק הראשון, שאחרי שיעור מליחה, מה שנפלט, מה זה? מועל. זה בעצם כולם מסכים. אחר כך אנחנו צריכים לדעת האם המועל הזה, יש מועל, בסדר, אבל חוץ מהמועל, מה יש לנו עכשיו בקערה? יש לנו גם דם וגם מלח. עכשיו אנחנו צריכים לשאול, אז רגע, אולי עכשיו הדם והמלח חוזרים ונבלעים. מה יש לנו מלח? בציר או על החתיכה? מה? המלח בציר או על החתיכה? מה זאת אומרת? מצד מה אתה שואל? אמרנו יש לנו ציר? הציר שיוצא, הוא מצד עצמו הוא בסדר. כן, אבל הוא מלוח, אבל מצד עצמו הוא בסדר, אין לנו בעיה איתו. הבעיה היא מה? יש לנו מלח ודם שנמצאים פה, ועכשיו שיש מלח ודם, לכאורה אני צריך לחוש שהם חוזרים ונבלעים, כי אין פה איפה לזוז. אז אומר לנו רש"י, נאמרו בדברי רש"י שני נימוקים שאין לנו לחוש בדבר הזה. נימוק ראשון, אין לנו לחוש למה? כי המלח תש כוחו. יפה. נימוק ראשון, המלח תש כוחו. אחרי שעבר שום מליחה, המלח הוא כבר עייף, הוא כבר לא יכול לפעול, ובעצם כל התמיסה הזאת שיש לנו, מבחינתנו היא לא תמיסה רותחת. זו תמיסה צוננת, ולא קורה פה כלום. דבר ראשון. דבר שני, נימוק שני, אומר לנו רש"י, הדם שנמצא בתוך המלח, מה דינו? התייבש. מה שנבלע בתוך המלח הוא מתייבש בפנים, ועכשיו הוא לא חוזר ויוצא מהמלח. זהו. זה שני נימוקים שנאמרו לרש"י. אומנם, אז אם כן, זה שיטת רש"י. מסיים תוספות שהמנהג להחמיר, גם מרדכי. כן, בעצם הרבה מאוד ראשונים כתבו שהמנהג להחמיר. סליחה, מחילה, לפני כן. מה ההוכחה של רש"י? למה רש"י אמר כאן? רש"י אומר יש כהוכחה לדבר הזה. אם לא ככה, כל בשר. על אחד הבשר. יפה. אומר רש"י, הרי אחרי שאנחנו מולכים את הבשר, אנחנו מדיחים אותו. כשאתה מדיח אותו, מה קורה? אז עכשיו, ואתה מדיח אותו איפה? בכלי שאינו מנוקר. ככה הנחת היסוד של רש"י. אתה מדיח אותו בכלי שאינו מנוקר. ומה יש בכלי הזה עכשיו? קצת מים, דם ומלח. ואתה לא אומר שעכשיו, בזמן ההדחה, הבשר חוזר ונעשה. מכאן הוכחה אומר רש"י, שעל כוחך לומר שהמלח תש כוחו ושהדם יתייבש. זו הוכחה של רש"י. בסדר? עכשיו בוא נראה שיטת שער הראשונים. לכתחילה לא מכניסים את הבשר לתוך כדי שאינם מנוקרים. מה אתה רואה מפה? יש דעות שאומרות שזה אסור. מה אתה רואה מרש"י? הוא תופס שזה מותר. נכון, זה לא רק הוא תופס שככה עושים. הוא תופס שככה עושים. לכן מזה הוא מוכר. זה לא אותו דבר. עכשיו רוב הראשונים, הרבה מאוד ראשונים, לא כותבים ככה. התוספות כותבים מפורש שהמנהג אינו ככה. כוונת התוספות להגיד שהמנהג לאסור, כוונה לאסור לכתחילה לשים, או בדיעבד גם אם שם? לא, לאסור בדיעבד. אז המנהג הוא לאסור. עכשיו,
מה הנימוק של אותם הראשונים? מה תגידו? מה יגידו אותם הראשונים? אטו... לא נוהגים בכלל להכניס ככה את הבשר. יגידו לך, מה פתאום? מה אתה אומר? זה לא נכון. ודאי שמלח לא תש כוחו, וכל העסק הזה הוא לא נתייבש. אתה אומר לנו שהדחה, מכניסים הדחה מכניסים, אז אם ככה תגיד הדחה, יש תשובה מאוד פשוטה. מה זאת אומרת? אנחנו פוסקים, יש לנו שיטת הטור, אתם זוכרים שיטת הטור, שגם אם אתה מכניס את אוכלי עם מים, מה אתה אומר? שמיים ביטלו כוח המלח. שהמים מבטלים כוח המלח. כי שם יש בה, במה מדובר שיש הרבה מים, אבל פה כמה יש לך? זה לא שיש לך הרבה מים שמבטלים כוח המלח, פה מה מדובר? יצא מעט ציר. כן, יצא מעט ציר, והציר הזה בהחלט הוא מלוח. במילים אחרות הם אומרים, שער ראשונים. אומרים שער ראשונים בהלכה, באמת במציאות, אין פה מליח כרותח. למה? כי יש הרבה מים ששוטפים בעצם את המלח והדם, אבל פה יש לך הרבה בשר, הרבה דם, הרבה מלח ומעט מועל. ובוודאי שבדבר הזה זה לא מועיל כדי לבטל את כוח המלח. אבל מקסימום זה יכול להיעשה, זה רק כדי קליפה, אם הכל עשו. בסדר, אז עכשיו בוא נראה כמה נעשה בדבר הזה. אז השולחן ערוך מה הוא פסק, זה בדיוק נדון פה בדברי הרמ"א. השולחן ערוך מה פסק? נו? יש לחוש לכתחילה. יש לחוש לכתחילה, כן? הוא מביא שתי דעות בעצם השולחן ערוך, כן? אז הוא מביא השולחן ערוך הוא מביא את שתי הדעות, כן? בסופו של דבר הוא מביא את שתי הדעות, הוא דן בעצם בשתי הדעות. עכשיו, יש להעיר, עד כאן הסברתי את מחלוקת רש"י ושער ראשונים, כפי שהסבירו אותם רוב האחרונים. אבל יש להעיר שהבח והטז, הם רצו לומר שהסיפור פה זה מדין ביטול. שהמלח הוא מתבטל במועל שיוצא, והפרי מגדים, והטז, הפרי מגדים, שניהם דחו בחריפות. השח והבח, ככה כתבו, כן? והטז מעיר על הבח, והפרי מגדים מעיר על השח. שזה לא נזכר בראשונים, וגם אין שום טעם לומר שהמלח יתבטל במועל. מה פתאום הדבר הזה? הרי בהתחלה מה קורה? יוצא כמה? יוצא מעט מאוד מועל ויש הרבה מלח. אז מה פתאום שתבוא פה מדין ביטול, וגם זה לא הוזכר בראשונים. טוב, עד כאן ראינו שיטת רש"י, שיטת רוב הראשונים, שיטת השולחן ערוך, ההסבר של הבח והשח ברש"י ואיך שדחו אותו, ועכשיו שיטת הרמ"א. מה הרמ"א כותב? הרמ"א כותב שהמנהג לכתחילה לחוש להוסיף ולומר שאף לאחר שיעור זמן מליחה הציר הוא רותח. עכשיו, יש פה דברים ש... מה? השולחן ערוך לכתחילה. שנייה, כשאני אומר לכתחילה פה אני מתכוון לומר שלא בהפסד מרובה, בסדר? זה הכוונה. אתה צודק שהוא עושה כללי, אבל אני אומר, אני מתכוון לומר בהפסד מרובה הוא מקל יותר, בסדר? מה שהשולחן ערוך אומר לכתחילה לחוש, זה מלכתחילה, אבל כן, נכון. לפי הרמ"א החילוק הוא בין הפסד מרובה ולא הפסד מרובה. טוב, עכשיו רק פה בדברי הרמ"א צריך להבין. הרמ"א כותב שאם הניחו את הבשר באופן כזה, מה קורה? כמה הוא נאסר? הוא נאסר כדי קליפה. הוא נאסר כדי קליפה. למה הוא נאסר כדי קליפה? מליח כרותח. בגלל שמליח כרותח, כן? בגלל שמליח כרותח. עכשיו, לכאורה, המהרש"ל פה הוא כותב לא ככה, אלא הוא אומר לא כדי קליפה, אלא צריך לאסור את כל מה שבתוך הציר. עכשיו, לכאורה, אני לא כך מבין את דברי הרמ"א, אולי ראיתם הסבר. הרמ"א באופן כללי פוסק שאנחנו אומרים שכל מליחה אוסרת ב-60. למה פה מספיק לו כדי קליפה? אני לא יודע, לא ראיתי מי שהתייחס לדבר הזה. למה כל מליחה אוסרת ב-60? ככה הוא פוסק. ראינו בזה מקום שציר בנשק. אני חושב שזה בהמשך, תראו שזה לא ככה, בוא נמשיך. בפעמיים היה לי תירוץ שתרסנו מדעת הרמ"א, שבגלל שיש דעות שמתירות, אז הרמ"א... אז יכול להיות שפה יקל יותר. טוב. אבל נמשיך. אומר הרמ"א, אם תיקח את הבשר הזה ותניח אותו בכלי מלוכלך, מה יהיה הדין? צריך 60 כנגד... בכלי מלוכלך מחלב, סליחה. 60 כנגד הלכלוך. יפה. אז עכשיו הוא פה, הוא אוסר,
וכמה הוא אוסר? אז סתימת לשונו, משמע שהוא אוסר בכולו. דהיינו, למה הוא אוסר בכולו? למה לא רק כדי קליפה? יש פה בן, זה לא פשוט פה... אז מה אם יש פה בן? חלב, אבל זה מליחה. זה מליחה. מדין מניח כרותח, אתה מדבר במליחה, מה הדין במליחה? כמה הוא אוסר? כדי קליפה. אז למה הוא אוסר ביותר מכדי קליפה? בפשוטו הסיבה היא בגלל שהוא אומר שאנחנו לא בקיאים. שאנחנו לא בקיאים, שבמליחה אנחנו אומרים אוסר ב-60. אז כנראה, ככה הרי בפסק, שאנחנו לא בקיאים, וכחו שמן, כל הדברים האלה, עושים הכל ב-60. מה? אז כנראה צריך לומר, שלפי הרמה, שבאמת דם, כן, איסור דם באופן מהותי הוא איסור כחוש, ובו אנחנו לא מחמירים אף פעם יותר מכדי קליפה. ככה צריך לומר. עד כאן המחלוקת לגבי מעשה לרש"י, פסיקת מחבר ורמה בדבר הזה. עכשיו אני רוצה להיכנס בביאור שיטת רש"י. כמו שאמרנו, רש"י אמר שמה הנימוק שאחרי שהוא כדי מליחה הבשר הוא מותר? מה הסיבה? כי אנחנו אומרים שהמלח תשכח. בסדר? המלח תשכח. נחלקו הראשונים לאיזה עניין אנחנו אומרים שהמלח תשכח. אני כבר אגיד קודם כל שתי הדעות, אחרי כך נסביר ונוכיח כל אחת מהדעות. נחלקו בזה הראש והריבה. הראש אומר, אנחנו אומרים שתשכחו לכל דבר בעניין. אחרי שמלחת כשיעור מליחה, המלח עכשיו הוא הפך להיות סוכר. לא עושה כלום. זה שיטת הראש. הריבה אומר לו, מה שאנחנו אומרים שתשכחו זה רק לעניין איסור דם. אבל לגבי שאר איסורים לא תשכחו. זה המחלוקת. הראש והריבה. עכשיו רק נוכיח את המחלוקת. הראש, על הסוגיה הזאת של מעשה דרש"י, הראש הקשה. הרי מצאנו בגמרא בחולין שהיה איזשהו בר גוזלה שנפל לתוך קוטה, כן? לתוך קמחה, לתוך קוטה. והגמרא אמרה שלכאורה צריך לאסור את הבר גוזלה בגלל שמליח כרותח. והגמרא אמרה לא, מדובר שמה הוא לא מספיק מלוח. מה? כן, הוא לא מספיק מלוח. שנאכל מחמת מלחו, הוא לא מספיק מלוח. על כל פנים משמע שאם כן היה מלוח. כן היה מלוח, מה היה הדין? אסור. היה עושה. שואל הראש, מה זאת אומרת? הרי הכותח הזה יעשו אותו מימים. מימים, כן? למה הוא עושה? הרי לפי מעשה, לפי רש"י, מה קורה? תשכחו של המלח לאחר שיעור מליחה. מה התירוץ של הראש? הראש אומר, לא, שמה לא מלכו את זה כדי להפליץ, מלכו את זה כדי לטבל את הכותח. בסדר? זאת אומרת, הראש אומר, על איזה דם אנחנו אומרים שתשכחו? דם שבעצם ביקשתי ממנו לעבוד. אז הוא עבד, כן? הוא הפליט. אחרי שהוא הפליט, אני אומר תשכחו. אבל דם שאני לא מבקש ממנו לעבוד, סליחה, מלח שאני לא מבקש ממנו לעבוד, רק ככה לטבל את הכותח, אז מה הדין שלו? הוא לעולם נשאר בכוחו. טוב, אבל מה אנחנו רואים מהשאלה של הראש? הראש בעצם, הרי שאל מצד מה? מצד הכותח. עכשיו, שמה הכותח זה איזה איסור זה? איסור של בשר וחלב. זה לא איסור של דם. אתה רואה מהקושיה של הראש, שמה תפס הראש? שאנחנו אומרים שתשכחו של המלח לכל דבר בעניין. לכן הוא הקשה מהכותח על מעשה דרש"י, כן? על הדם, על מעשה דרש"י. אז אנחנו רואים מזה שמבחינתו אין הבחנה בין דם לבין שאר איסורים. אחרי שעבר שיעור מליחה, ומדובר שהייתה מליחה כדי שהמלח יפליט, מה הדין? תשכחו. למה לא נאמר לפי הראש קלף? למה נאסר כל הבר גוזלה? הבר גוזלה זה יש לו יותר ידי קליפה, אני מניחה. זה עוד דיון, אבל בכלל הגמרא, זה לא השאלה של הראש. כי לפי הראש לא משנה לשום פתרון, ואז הכל אסור. זה לא דיון של הראש. הראש שואל בכלל למה זה נאסר. הרי לפי שיטת רש"י, הוא מקשה על רש"י. כן, זה... הרי לפי שיטת רש"י הכל יותר גמור. כן. זאת השאלה שלו. אז בעצם השאלה אתה רואה, מה הוא לא תירץ?
הוא לא תירץ, טוב, זה דם וזה חלב. הוא לא תירץ ככה. הוא תירץ, זה בא להפליט וזה בא לטבל. אבל הוא לא תירץ ככה. אז מפה, אתה, בכל אופן ככה, אז נראה מי למד ככה. ככה תרומת הדשן למד את הראש. ככה תרומת הדשן למד את הראש. הוא למד שלפי שיטת הראש אין חילוק בין דם לבין שאר דברים. זה תרומת הדשן, ההסבר הזה. בסדר? בניגוד לזה, הריבה סובר שכל מה שאנחנו אומרים שהמלח תש כוחו זה רק לעניין דם, אבל לא לעניין שאר דברים. הריבה מובא בסמ"ק סימן רש"ה הגה אות ט'. המחלוקת מובנת? בסדר. התרומת הדשן הביא מעשה. היה מעשה אצל תרומת הדשן, כנראה איזה חתונה. לקחו אבז, שחטו כל מיני אבזים בשביל הסעודה. והנה, שחטו אבז אחד, מנחו אותו יפה, ואז הניחו אותו במלחו על חבילה גדולה של אבזים. מה התברר? התברר שאותו אבז היה טרף. עכשיו, בואי נדון. אבזים גם מלוכים? מה? כולם מלוכים. זה לא, פה זה לא כל כך, זה לא כל כך כן, גם אבזים היו מלוכים. זה כן משנה. גם אבזים היו מלוכים. עכשיו, הנקודה היא, מה קורה פה? בואו נדון. אחרי, האבז הזה נמלח כדין וכראוי. לפי רש"י, מה קורה למלח הזה? מה קורה למלח הזה? תש כוחו. עכשיו, על איזה עניין תש כוחו? אחרי שנגמר שמו אותו? כן, אחרי שנגמר שמו אותו. לא, כן. מלכו אותו כדין כראוי, אחר כך הניחו אותו בחבילה של המוכנים. כן, בחבילה של המוכנים. ובעצם מתברר שהוא היה טרף. עכשיו, לפי שיטת הראש, מה אנחנו אומרים? אחרי שהוא מליחה, מה קורה? תש כוחו. רגע, לא מדובר פה על איסור דם. מהרגע שמדובר פה על אבז טרף, אז הבשר הזה הוא נמלח, והוא פולט סיר טמא. סיר של בשר טרפה. לא משנה, כי תש כוחו, בעצם אחרי שעבר שהוא מליחה, לא יוצא מזה כלום. זה בעצם בשר שבסוכר, לא בשר במלח. תדיח וזהו. זה שיטת, זה ככה יוצא בשיטת הראש. הריבה, התרומת הדשן אומר, אבל לפי שיטת הריבה מייעתית. נכון שמצד איסור דם אין לי בעיה, אבל מצד איסור טמא, ציר טמא, יש לי בעיה. אומר תרומת הדשן, בשעת דעתך כפסד מרובה סעודת מצווה, אני סומך על הבנת הראש ברש"י. זה שיטת התרומת הדשן. עכשיו, כמי פסק הרמ"א? כאיזה הבנה של רש"י פסק הרמ"א? הרמ"א פסק שבהפסד מרובה מקילים. בהפסד מרובה מקילים, דהיינו בהפסד מרובה, סומכים על שיטת, על איזה שיטה? השיטת רש"י, כן? אבל כאיזה שיטה בהבנת רש"י? כהראש או כהריבה? אז מאיפה אתם יודעים שזה כמו הראש? אז האמת שפשוט הרמ"א זה ככה, כי הרמ"א מביא את הדין של בשר שנגע בחלב, ואחרי זה הוא כותב שבהפסד מרובה אפשר להקל. משמע שבהפסד מרובה אפשר להקל גם באיזה מקרה? גם במקרה של בשר מלוח שנגע בחלב. עכשיו, בשר מלוח שנגע בחלב, מה הבעיה שלך? בעיה של דם? לא, בעיה של בשר וחלב. משמע שהוא תופס כמו מי? כמו הראש. שלאחר שיעור מליחה, אני לא חושש כלל שלמלח יש כוח. לשום דבר ועניין. אם זה רק בהפסד מרובה, למה להגיד שהוא סופר ככה, שהוא הבין ככה בכלל? מה זאת אומרת? רק בהפסד מרובה הוא סומך. לא פוסקים כרש"י, באופן כללי לא פוסקים כרש"י. בהפסד מרובה סומכים על הרש"י. אבל כאיזה שיטה ברש"י סומכים בהפסד מרובה? האם כמו רש"י או האם כמו הראש או כמו ריבה? אז פה מוכח כמו הראש, וכך פסקו שח, עטז, אמר שד, דלא קבח. הבח רצה להחמיר גם בזה. כלומר, הוא רצה להחמיר לפסוק כריבה, לא לפסוק כהראש. זה בירור בעצם בשיטת רש"י, זה נפקא מינה לשיטת הרמ"א בהפסד מרובה,
ונפקא מינה למחבר בדיעבד. עכשיו יש לנו עוד שאלה לגבי עכשיו לא שיטת רש"י, אלא לגבי שיטת האוסרים, שיטת החולקים על רש"י. לפי שיטת החולקים על רש"י, מה אנחנו אומרים? שאחרי שיעור זמן מליחה, מה הדין? מניח כרותח. יפה. מה הדין? אם כן, אם אני בא עכשיו עם סכין וחותך את הבשר, מה הדין? אז לכאורה מניח כרותח. אלא שגם בזה נחלקו הראשונים. רבנו יונה כתב שאם אחרי שיעור מליחה והאדם לקח סכין וחתך את הבשר בעודו במלחו, מה הדין? הסכין נאסרת, נכון? הסכין צריכה הגרלה בגלל שמניח כרותח. אבל התרומת הדשן כתב שזה לא נכון. גם לפי החולקים על רש"י, קרי התוספות וחבריהם, הסכין הזה מותרת. למה הסכין הזה מותרת? כי דם משרק, לא בגלל שדש כוחו, אלא בגלל שדם משרק שריק. הוא לא לשיטת רש"י. אנחנו עוסקים פה בחולקים על רש"י. לפי החולקים על רש"י אנחנו אומרים שלאחר ששעה שיעור מליחה, מה הדין? עדיין יש לו כוח. אלא שמה? אומר, גם אם יש לו כוח, אתה חותך את הבשר, דם משרק שריק על הסכין. דם משרק שריק על הסכין. גם לפי רש"י, זה לא שבטוח אין לו כוח, יש לו שתי תירוצים לרש"י, אז לפי תירוץ אחד רש"י הסכים שגם הוא נאסר. כי אם אנחנו רואים... הנה חינמי, אבל אנחנו רואים פה שהראשונים תפסו שהנימוק של תש כוחו הוא נימוק ש... העיקרי. לא רק שהוא עיקרי, הוא עומד בפני עצמו. הוא גם עיקרי, אבל בעיקר הוא עומד בפני עצמו. זאת אומרת, זה לא שרש"י פה עשה צירוף, אלא יש נימוק כזה, כל אחד מהם הוא טוב בפני עצמו. השולחן ערוך, כשהוא דן בשיטת החולקים על רש"י, אז הוא הביא את שיטת רש"י. אחר כך הוא אומר ויש אוסרים. הוא אומר, לשיטת היש אוסרים מה קורה? אז אם אתה חותך עם הסכין מה הדין? נאסר. והרמ"א פה הוא הביא את דעת התרומת הדשן, שגם לפי שיטה זו זה מותר, הלשון של הרמ"א פה, הרמ"א כתב דין מליחה בכלים. זה הנימוק של הרמ"א, אבל האחרונים, משך חטא, זה העירו שהכוונה שלו זה לא של מליחה בכלים. הרי אנחנו פוסקים שיש מליחה בכלים, כן? מלח יכול להבליע בכלי, אנחנו פוסקים... ולהשליט דבר. כן, הוא יכול להבליע, אבל אנחנו מדברים להבליע. מדובר פה שהמלח והדם ייבלעו בתוך הסכין. אז לעניין זה אנחנו כן אומרים שיש מליחה בכלים. אלא כוונת הרמ"א זה כל מקור של הדין בתרומת הדשן, שהכוונה היא שדם משרק שריק. עכשיו, מה שצריך להעיר פה זה הערה של התז. התז זה עיר שלכאורה הדברים לא פשוטים. הרי בסעיף י"ז, הרמ"א כתב שהכלי, אפילו כלי מנוקב, שמולכים בו את הבשר, מה הדין? שהכלי אסור. כן, המנהג לאסור את הכלי. למה? תגיד גם שם, דם משרק שריק. תגיד גם שם, דם משרק שריק. אומר, זה הקדושה של התז. כן, כלי מנוקב. כן? אז זה המנהג, כן? המנהג לאסור. עכשיו, תגיד גם שם, גם משרק שריק. אומר הנקודת הכסף, זה לא קדושה בכלל. אתה לא יכול להשוות מצב שאתה מולח במשך שעה בתוך כלי. וזה, הבשר משתאה שם עם המלח וזה, למצב שאתה חותך בסכין. כשאתה חותך בסכין כמה זמן זה לרגע, כן? אז לרגע אנחנו אומרים דם משרק שריק, באמת בשביל, אבל אם הדם משרק שריק הרבה זמן, אז כן, מן הראוי לחוש שבאיזשהו זמן זה כן נבלע. עכשיו עוד הערה אחרונה של השח מעיר שפשט הרמ"א שלא רק שלפי שיטת רש"י, שמותר לחתוך לכתחילה. לפי שיטת רש"י, מותר לא לפי שיטת רש"י, לפי שיטת תרומת הדשן, מותר לחתוך לכתחילה בשר כזה, עם סכין. ואז מעיר השח, למה מותר לחתוך לכתחילה? הרי ודאי שאחר כך אתה תצטרך הדחה. ואנחנו יודעים שדבר שבסוף הוא צריך הדחה, אל תעשה את זה גם אם יעשה את זה דרבנן. לכתחילה. למה זה דרבנן? דם שמלחום בדרבנן. או שנגיש את סכין. אבל טוב, גם זה, לכתחילה אין לעשות. רק אם בדיעבד זה מותר, לא רק אם בדיעבד זה דרבנן. אז התשובה של השח היא כזאת. התשובה של השח אומר, כל מה שאנחנו עושים שימוש בכלי, בגלל שהוא צריך הדחה לאחר מכן, זה בכלי.
בגלל שבכלי לא תמיד תשים לב, אבל סכין, מהרגע שתרים את הסכין, אתה תראה טוח על הסכין, צבע אדם, דם כזה של אדם. מיד אין סיכוי בעצם שבסכין שתשכח להדיע. ככה התירוץ של השח. ובזה סיימנו סעיף כ', מעשה דרש"י. סעיף כ"א, ובזה אנחנו מסיימים את הסימן. מה קורה במקום שאין מלח? אין מלח מצוי. אז איך מכשירים את הבשר? אז התשובה שכתבו כל הראשונים, תשובה מאוד פשוטה, תצלה את הבשר. תיקח את הבשר, תצלה אותו, ואז יהיה לך מותר לבשל אותו. אחרי שתצלה אותו, יצא מדמו. אלא שנחלקו כמה צריך לצלות אותו. כמה? הר"ן כתב, תצלה אותו כמאכל בן דורסאי. באופן כללי מאכל בן דורסאי זה נחשב להלכה כמבושל, לכן אומר הר"ן, תצלה אותו כמאכל בן דורסאי. מאכל בן דורסאי, ההגדרה ההלכתית שלו זה או כשליש או כחצי בישולו. בסדר? מה? לא יפה. אז אני אומר, יש שתי שיטות לגבי... בוא נלך לחצי. פה זה לא משנה, כי פה אנחנו לא פוסקים את הר"ן, לכן אני לא נכנס כאיזה שיטה לפסול. שיטה שנייה, שיטת הראש, הראש אומר לו, צריך שיצלה אותו לא כמאכל בן דורסאי, שזה רק הגנבים שאוכלים ככה, בגלל שהם ממהרים, אלא צריך שיהיה מבושל, צלוי באופן כזה שרוב בני אדם אוכלים את זה. הגאון שערי דבורה כתב שהמנהג כמו הראש, ובגלל שהמנהג כמו הראש, ואנחנו לא בקיאים מה נקרא רוב בני אדם על רוב בני אדם, אז תצלה אותו טוב טוב, עד שכל החלק החיצוני יהיה יבש. ככה פוסק, והתז... ורק תז אתה יכול לבשל אותו. כן, ואז תבשל אותו. התז כתב שראוי לחוש לדברי השערי דבורה, ואם כן לדינה, אם רוצים לא להצריך מליחה, אלא לסמוך על הצלייה, צריך לצלות את זה טוב טוב, שיהיה יבש מכל הצדדים. דווקא מינה, מי שרוצה בדיוק לצלות כבד ולבשל אותו לאחר מכן. אין מספיק לצלות אותו חצי צלייה, שיהיה ככה כמאכל בן דורסאי, כן? אלא צריך שיהיה צלוי היטב היטב, עד כדי כך שרוב בני אדם אוכלים אותו כך. מה זאת אומרת שכולו כבר יהיה יבש? לא הבנתי. אז הכוונה שאתה צולה אותו, שכל השכבה החיצונית שלו, אתה רואה שהשתנה צבעה וזה יבש. אין דם שעדיין בצלי, הרי יש דם אתה מתכוון הרבה פעמים בחוץ הוא זה, ואתה פותח אותו כולו אדום. אז זה עדיין לא יספיק. הוא אומר את זה כשיעור לחומרה, לא כשיעור לכולה. זאת אומרת, מבחינתו צריך שהבשר הזה או הכבד הזה יהיה באמת ראוי לאכילה לרוב בני אדם. מכאן ואילך אפשר לבשל אותו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.